הלו. כן. משטרה, דחוף ניידת, הלו. אוי, הלו. כן. משטרה, דחוף. מה הבעיה? תצטטו אותי. הלו. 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 כן. דחוף שתי ניידות, דחוף. אני הבנתי שאתה צריך ניידת, אבל מה הבעיה? פה, פיצצו אותי שתי ערבים ביפו. איפה אתה נמצא? אני פה ביפו. וואלה, ביפו. איפה ביפו? ברחוב יפת. נתנו לי גונגים בראש. מה נתנו לך? גונגים. גונגים, תגיד, אתה משתלט עליי? שתהיה דחוף, תגיעו לפה ניידת, נו, שיעצרו אותם כבר. תגיד לי, תגיד, אתה בסדר? תגידי לי את, יא שרמוטה, יא בת זונה, את לא רוצה לבוא לפה? לא רוצה, אני מת לדפוק לא סרט. לדבר על הדתון הזה. אני מת לדפוק... לא, אל תקרא לו, אני לא חברה שלך. אז תביאי לפה ניידת בבקשה. אתה לא תדבר עליי ככה, אני לא חייבת לך כלום, מצטערת מאוד. אוקיי, אני גם מצטער, תביני אותי, אני עצבני, פצצו אותי. להבין אותך, ממש, אני ממש לא מתכוונת להבין אותך עם הצעת דיבור שלך ועם הקללות. תקשיבי לי, אני רוצה את השם שלך. לא יותר רחוב אתה נמצא. רחוב יפת, 20,000 פעם אני אגיד לך. יפת, אבל איזה מספר? 70, מה? ליד עבדו הדייג. איזה מספר? בוא, תגיד לי, אתה בסדר? אם אני אומר לך.